שלום לכולם, כאן חגי דודוף ממכללת BPM, מרצה לגיים אודיו, לקיובייס ושלל עניינים, ונמצא איתי היום כאן גיא בנדוב, יושב ראש גיימיז, ואושיית גיימינג בישראל בכלל. אני אתן לו להציג את עצמו ואת פעלו. אנחנו היום נדבר ככה על התעשייה לעומק, מה שנקרא עובדות מהעולם האמיתי, מי נגד מי, על התעשייה עצמה, איך זה מתפתח, לאן זה הולך, המקום של ישראל בתוך כל הדבר הזה, ומדי פעם אני אשאל אותו ככה שאלות, מה זווית של המוזיקאי שמתעניין בתעשייה לגבי כל דבר שבעצם נראה לי רלוונטי, אז אני מקווה שאני אצג אתכם, את כל אנשי הסאונד בכבוד, ושאל את השאלות הרלוונטיות. וזהו, אני אתן עכשיו לגיא להציג את עצמו. בבקשה, גיא. אז היי, אחרי גיא, שלום לכל הצופים בבית. אני גיא, אני מכהן בשנתיים האחרונות בתור יושב ראש עמותת גיימיז. העמותה עצמה שמה לה דגש על שילוב של ידע וכוח אדם בתעשיית המשחקים הישראלית, כל האקוסיסטם של המשחקים הדיגיטליים, שכולל כמובן חברות תוכן, הפצה וחברות טכנולוגיה שקיימות בארץ, שוק שתמיד בער כאן בארץ ברמות כאלה ואחרות, אבל ב5-6 שנים האחרונות פשוט התפוצץ עם הצלחות פנומנליות. זהו, אני, היה לי את ההזדמנות להיות בתעשייה במשך 20 ומשהו שנה עם חברות ישראליות וחלקם בינלאומיות שהתחילו כאן, ובאמת בשנתיים האחרונות, בין שאר הדברים שאני עושה, אני מתנדב ביחד עם הוועד והנהלה של גיימיז, כולנו מתנדבים, כדי לעזור ולחבר את כל הנקודות השונות בתעשייה, כדי שדברים יקרו, חברות יצליחו, אנשים ימצאו עבודה, והתעשייה תמשיך לחלק את הידע שלה בינה ובין עצמה, ולהצליח ככה, כמו שכבר הצליחה באמת בשנים האחרונות. יש לי שאלת אוף טופיק, לפני שאתה ככה מציג לנו את הפרטים, סתם שאלה באמת אישית, עד כמה אתה גיימר? זו שאלה מעולה, שאני נשאל די הרבה, אני משחק כל יום, אבל באמת ברמה המקצועית, אני לא יכול להגדיר את עצמי כגיימר, כמו גיימרים שאני רואה, היום כבר להיות גיימר זה גם עניין מקצועי, עם כל התחום של אי-ספורט, המשחק האהוב עליי ביותר היה Half-Life, עדיין, אני עדיין מדי פעם נכנס למיינקראפט, כמובן עם הגיל אתה מתחיל לשחק יותר סוליטר מאשר שוטר, אבל אחד הדברים באמת שאני מאוד נהנה בשנים האחרונות, זה גם להיכנס לטוויץ', ליוטיוב ולטוויץ' בעיקר, ובאמת לראות את המשחקים החדשים, ולראות את השחקנים המקצועיים, אני חושב שזה חוויה שלא הייתה בעבר, תמיד היינו מסתכלים מעבר לכתף של השחקן, ועכשיו יש לנו את ההזדמנות להסתכל מעבר לכתף של השחקנים הטובים ביותר, וחלקם הם לא הטובים ביותר, אבל הם המבדרים ביותר, כשהם משדרים בטוויץ'. כן, זו תופעה מטורפת, נכון? אנשים משדרים, ראיתי שממלאים אצטדיונים לפעמים, אנשים שיושבים ורואים אנשים ממש משחקים. אז יש גם כמה אספקטים. אחד זה באמת הנושא של אי-ספורטס, שכספורט משודר זוכה לפופולריות מדהימה. עכשיו בימי הקוביד והקורונה זה מתפוצץ עוד יותר, פשוט שידורים והתחרויות כשהם נעשים ממקומות סגורים ומהבית, זוכים לצפייה של עשרות ולפעמים מאות אלפי אנשים. זה התחיל, אפשר להגיד שזה התחיל באסיה, אבל תפס בארצות הברית מאוד מהר, חברות כמו Activision, Blizzard, EA כמובן קפצו על הסוס ומצליחות בצורה בלתי רגילה עם זה. שחקנים נעשים מקצועיים יותר, וביחד עם זה גם מגיעות החסויות, והצופים בבית. הטוויץ' היום מצליח לשמור על דומיננטיות מול יוטיוב, אקסבוקס, מייקרוסופט, ניסו לעשות גם ערוץ כזה מיקסר, ובסופו של דבר סגרו אותו והעבירו את הצופים לפייסבוק. זה הולך להיות, או זה כבר, זה שוק בצמיחה מדהימה, זה הולך להיות שוק שמאוד מאוד מאוד משפיע
על הדרך שבה אנחנו נהנים ממשחקים וצורכים משחקים, דרך הבנה של מה שקורה, דרך בעצם הערוצי שידור האלה. אז בוא נחדד את זה לטובת מי שלא מכיר לגמרי. טוויץ' זה בעצם ערוץ, בעצם פלטפורמה לשידורי וידאו שהם ספציפית נישה של גיימינג, נכון? זה הרעיון שם? לא רק. יש שם גם די הרבה תכנים שהם לא גיימינג. גיימינג תופס את מרב התוכן. אבל יש די הרבה סטרימרים שהם לאו דווקא בגיימס, שזה חוויה לראות. אנשים היום, כדי לפתוח אולפן שידור, וגם בהקשר של הבית ספר וסאונד, אנשים פותחים מהטלפון שלהם אולפן שידור, משדרים קטעים מהחיים שלהם, חלקם ריאליטי, לא ערוכים, חלקם ערוכים. למעשה אנחנו רואים את זה בכל הפלטפורמות, אתה יודע, מטיק טוק ועד ויוטיוב כמובן הידועה. טוויץ' באמת מתמחה בנושא הזה של גיימס, ולכן אני חושב שזה הדסטיניישן הראשון שרוצים ללכת אליו כדי להבין, לקלוט מה קורה ולהבין כמה זה גדול מי שלא נמצא כבר בתוך העניין. אז יפה, אז הנה כבר טיפ נראה לי מאוד מאוד חשוב בשביל מי שלא מכיר את הפלטפורמה, אם אתה רוצה לדעת מה קורה ולהיות עם היד על הדופק, אתה אומר טוויץ' זה מקום שאי אפשר לדלג עליו בעצם. לגמרי, דסטיניישן קריטי. אוקיי, טוב לדעת. זה יש, ויש כמה חברות בארץ באמת שכבר נמצאות שם, התחום הוא חלק מהאקוסיסטם הישראלי, הוא מאוד מאוד חשוב. אני יכול להתחיל בלהציג באמת איזשהו מצגת קצרה מאוד של מה שקורה בעולם ובארץ, כמובן עם דגש על הארץ. נעבור על דברים, ואני חושב שנסתכל מהווקטור של הסטודנטים שלומדים אצלכם ואנשי המקצוע שעובדים אצלכם, כדי לראות באמת איפה העולמות מתחברים ומתחברים הרבה. נשמח. אז קודם כל, אני יודע, לפני שאני אקפוץ למספרים, באמת אני חושב שבארץ המקום הראשון ללכת אליו כדי להתחבר לתעשייה זה גיימיז, קבוצת הפייסבוק שלנו היא פעילה בצורה בלתי רגילה, גוגל מוצא אותה יפה מאוד, פייסבוק כנל, יש לנו דף גם, ויש לנו אתר gamies.org.il, אפשר להירשם שם, כדאי להירשם שם, דמי חבר שנתיים מאוד מאוד זולים של 100 שקל, נותנים גישה להמון משאבים שקיימים, אנחנו עושים אירועים, בחודשיים האחרונים אנחנו הרצנו אירועים בימי רביעי, ועושים אירועים נוספים, של ידע, שמגיעים אליהם בדרך כלל יותר מ-70 איש כל אירוע, ולכן כדאי להתערבב כבר עכשיו בתעשייה, דרך הפייסבוק ודרך האירועים שאנחנו עושים אונליין ואופליין. כן, זה אני יכול להעיד גם בגוף ראשון, באמת מההתנסות שלי, מהעמותה הזאת היא תמיד כאילו מייצרת אירועים עם אווירה טובה, ועושה רשום שהתעשייה בארץ באמת בנאה מאנשים, שאתה יודע, אולי זה כמו הכיף של המשחק, פשוט כיף להם, הם אוהבים את מה שהם עושים, וכיף לחלוק את הידע הזה עם האנשים, והיא מאוד מאוד תומכת בפייסבוק, באמת אני ממליץ בחום, אני חושב שזה ממש נכס לתעשייה פה בארץ. אני יכול להגיד שהתעשייה הזאת, ולא רק בארץ, באמת מופיינת על ידי אנשים שהם מתעניינים במה שהם עושים, הם אוהבים את מה שהם עושים, הם עושים את זה כדי להיות חלק מהתעשייה, הרבה אנשים טכנולוגיים היו יכולים להיות בתחום הסייבר או כל מיני דברים כאלה, הם לא, הם בחרו להיות בתעשייה הזאת. כנ"ל בתחום של הארט, כל הצד הקריאיטיבי, ואפילו בצד השיווקי והמספרים והמוניטיזציה, זה אנשים שבאמת מחוברים לתעשייה הזאת, גם כשחקנים, גם אם הם קאז'ואל, ובוודאי יותר מזה. ומואבים להיות חלק מהיצירה. כן. כן, זה דומה לנו המוזיקה, הם גם, אנחנו פשוט נמצאים במקום שבו אנחנו אוהבים להיות, ומי שאוהב את שני הדברים האלה, זה באמת שילוב שהוא פגזי, בהחלט. כן. אם אנחנו נעבוד במה שאנחנו אוהבים, לא נעבוד יום בחיינו, ככה אמרו פעם, ואני חושב שזה מחובר אלינו, במידה רבה. נכון. זה מחובר גם, כמובן, ברמה העולמית. אנחנו רואים כאן את המספרים האלה של השנה. השוק עצמו הוא שוק בצמיחה אדירה, של יותר מ-9% בשנה. שלושת, ארבעת החודשים האחרונים,
כל החברות, בטח במובייל, ראו צמיחה פנומנלית של עשרות אחוזים בשימוש וגם בהכנסות. ובאמת השוק עצמו היום כבר מורכב בצורה כזאת שקרוב ל-50% הם במובייל, טאבלט, טלפונים, אבל רוב המשחקים שמשוחקים היום למעשה, רוב ההכנסות שמגיעות ממשחקים, מגיעות ממובייל. וישראל באספקט הזה, רוב התעשייה, לא כולה, אבל רוב התעשייה קשורה מאוד מאוד חזק לתחום המובייל, ובאמת נהנתה מהצמיחה הפנומנלית הזאת שהייתה. עם זאת צריך לזכור שיש שוק אדיר בחוץ, ולא כל המדינות ולא כל השווקים מתנהגים אותו הדבר כמו בארץ. אם נסתכל על השוק המערבי, דגש על ארצות הברית וקנדה, אנחנו נראה שם אחוזים הרבה יותר גדולים שקשורים לשימוש בקונסולות, פלייסטיישן, אקסבוקס, סוויץ' בעיקר, ו-PC. ו-PC הוא נמצא בעמדת צמיחה, תמיד צומח וקצת יורד לפעמים, PCA בימים אלה נמצא בצמיחה אדירה, כפלטפורמה חזקה מאוד, ולסטרימינג שדיברנו עליו קודם, יש חלק די חשוב בזה גם. אגב, שאתה אומר PC זה ספציפית PC ולא Mac, או שאתה מתכוון פשוט למחשב האישי? אני חושב, אני לא מכיר הרבה שחקנים שמשחקים על Mac, ויש. באמת? אני יודע ממש על PC, כן. יש איזושהי מגבלה שם שצריך לדעת עליה, כאילו? יש משהו, Mac, כאילו, אין Steam ל-Mac? סתם אני שואל שאלה. זו שאלה טובה, ומאז ומעולם, השחקנים ב-PC אהבו לשדרג את החומרה שלהם, להוסיף כרטיסי מסך, בגלל זה. כרטיסים, כרטיסי תקשורת אפילו מהירים יותר, מקלדות, הגמישות הזאת קיימת בעולם ה-PC, היא לא קיימת בעולם ה-Mac, ולכן PC נהפך לפלטפורמה המועדפת. מעניין. כן, לא חשבתי על זה אף פעם, נכון. נכון, גם בזה זה נוגע, העניין הזה של הגמישות והמערכת שיחסית סגורה במקינטוש. מעניין שהם בחרו לסגור לעצמם בעצם שוק, אז כזה גדול. כן, גיימרים מאז ומעולם אהבו לשפצר, היו תמיד נרדים, אהבו לשפצר את ה-PC שלהם, זה עדיין קיים, למרות שהיום כבר אפשר לקנות את הגיימינג PC שכבר מגיע משודרג. מק זה אף פעם לא היה סקטור גדול, אבל הוא עדיין סקטור, כלומר יש בתוכו, יש שחקנים, יש חברות, אני יודע שממירות משחקים ספציפית למק, אבל זה לא שוק גדול. הבנתי, אז הנה עוד נקודה לחשיבה, כי יש עניין במחשבי מוזיקה, זה קלישאה כזאת, לפי דעתי לפחות, שכאילו מק הוא יותר טוב לעשיית מוזיקה, שזה דבר כאילו עוד פעם שהוא לא באמת אובייקטיבי, אז גם נקודה לחשוב עליה, אם אתם חושבים באמת על התעשייה הזאת, אז Mac זה סבבה, אבל כנראה שצריך גם להחזיק איזה PC בבית, בשביל לשחק במשחקים עצמם, ולראות מה קורה שם. נקודה מעניינת. אגב, כן. הרבה מאוד, גם בצד של קוד, וגם בוודאי בצד של ארט, תלת מימד ודו מימד, אנשים משתמשים במקים. אבל התוצר הסופי, בסופו של דבר, כן. ברוב המקרים ירוץ על PC, אם הוא מכוון לשם. הבנתי. אוקיי, טוב לדעת, נקודה מעניינת. שני אגב מקורות מידע כאן מאוד חשובים, זה ניוזו שמוצאים דוחות עם צ'ארטים גרפיים מאוד מאוד יפים, וה-ESA, שזה גוף גדול אמריקאי, שהוא גם אחרי כנס גדול אמריקאי, שנקרא E3, E3, ו-ESA גם מוציא דוחות מאוד חשובים לגבי השוק, גם התנהגויות צרכנים, והוא גוף לובי מול הממשל האמריקאי, בהרבה מאוד נושאים שקשורים לשימושיות במשחקים, ובטיחות במשחקים וכו'. מידע מבוסס והמיד, כן. אוקיי. וחזרה אלינו עם מיקוד במה שקורה בארץ. היום הארץ יש בה יותר מ-300, קרוב ל-350 חברות שקשורות לטכנולוגיה, לשירותים שקשורים לשוק, וכמובן תוכן עצמו, גם פיתוח וגם הפצה. אנחנו נעבור על הגדולות עוד מעט. הצלחה פנומנלית במובייל, כשבכל זמן נתון, הייתי אומר שבשנתיים, שלוש האחרונות, לפחות שניים מתוך 10 המשחקים המכניסים ביותר ב-iOS בארצות הברית,
עם, של פאבלישר ישראלי, פלייטיקה באספקט הזה, וואו. מון אקטיב הם שני השמות החמים ביותר, וגם כמות נאה מאוד שזזה באופן דינמי, אבל עדיין לפחות אחד, והרבה פעמים גם הטופ וואן מהפרי גיימס, זאת אומרת משחקים שמורידים מהחנות של, של האייפון ללא תשלום, הם פאבלישרים ישראלים, גם כאן פלייטיקה ומון אקטיב מככבות, אבל אנחנו יכולים לראות את איליון ואת קרייזי לאב ממש מצליחות. קרייזי לאב באופי שלה עושה הרבה משחקים שהם קטנים יותר באופי שלהם, אבל שיש להם כמות אדירה של הורדות. אני חושב שהם חגגו לא מזמן 3 מיליארד הורדות לכלל המשחקים שלהם. חברה מדהימה, פשוט מדהימה. גם בפייסבוק, אם אתה זוכר, יש פלטפורמה כזאת, לפני היות המובייל, רוב המשחקים בפייסבוק, עדיין היא פלטפורמה שמביאה הרבה מאוד שחקנים והרבה מאוד הכנסות, ואפשר לראות שם ברשימות חברות ישראליות לא מעטות. השוק בארץ כבר מגלגל כ-$2 מיליארד בשנה, לא מתחום, לא בלבד מתחום ההימורים, סקיל גיימס. כן, יש תמיד את התפיסה הזאת שישראל, כל מה שמייצרת, אני יודע בפנים שזה לא גם מדויק, אבל כן, שאנחנו כאילו אלופים בגמבלינג. כן. אז אין השן בלי אש, ובאמת ה-DNA של התעשייה הגיע מחברות שהתעסקו ב-real money gaming, ובהימורים. הגדולות היו רנדום לוג'יק ופלייטק, ואני חושב שמשם גם הגיע המקום הזה של הבנה שדאטה הוא קריטי להצלחה, שיווק, ידע בשיווק הוא קריטי להצלחה, הדינמיות של ניהול מוצר ולמעשה שירות, שהוא משחק, הוא לא איזשהו משחק שסגור בקופסה ושמים על המדף, אלא שירות מול שחקנים, זה לקח קצת יותר מעשור, אבל מתוך התשתית הזאת צמחו חברות כמו פלייטיקה, והדאטה יצא החוצה, והיום אם אתה רואה את השוק, אתה רואה חברה כמו פלאריום שמתעסקת במידקור, איליון וקרייזי לאב שמתעסקים בקאז'ואל גיימס, כל אחד בנישה שלו, מון אקטיב שנמצאת ליד, כבר לא מדובר בטח בהימורים, מדובר במשחקי סקיל, ולא מדובר אך ורק בסלוט משינס, מדובר ממש במנעד די רחב של סוגי משחקים שקיים היום בארץ, וזה עוד לפני שדיברנו על השחקנים הבינוניים והקטנים יותר, שגם משקים משחקים על PC. הבנתי, אז למה, אין סיבה שאני מתעכב על הנקודה הזאת, עוד פעם, מבחינתי כמוזיקאי, כי יש תפיסה כזאת, שאם אתה רוצה לעבוד בארץ, כל מה שאתה תעשה זה רעשי UI וסאונד אפקס, וכאילו אין בעצם מוזיקה נלווד, כי הכל בעצם זה דברים נורא שטחיים, ואני יכול להגיד בתור אחד שעשה לא מעט משחקים למוזיקה לאיליון, למשחקים שלהם, שדווקא יש שם מוזיקה ואפילו מוזיקה יפה, כן? כאילו, אפשר לעשות שם דברים מאוד מאוד יפים. המון בבל שוטרס, כן. אז סטטיסטית, כן, יש מצב שהטיפול, כי בוא נגיד 30-40% על חברות כאלה. אגב, אחד המקומות הקריאיטיביים ביותר שאני ראיתי אי פעם, זה בבניית סלוט משינס, בכלל, אגב, גם בעולם האמיתי, בוודאי בדיגיטל, יש שם כמות אדירה של קריאיטיב שהולך, לא רק המחשבה, אלא גם הביצוע, אם זה הגרפי, ואם זה, אם זה, אם זה כל האלמנט של סאונד, ואודיו, מאוד, מאוד מעניין, זה תחום מאוד מעניין, זה עולם מאוד מעניין, זה עולם שבו אתה עושה משהו ואתה מקבל, אני מדבר כסאונד דיזיינר, אתה מקבל פידבקים מדאטה, כמעט מיידיים על כל מה שאתה עושה, ואתה יכול לשפר את עצמך לאורך הדרך, זה לא שעשית משהו, וזהו, זה דבוק לסרט, ואתה, למרות שאולי רק אתה שומע את זה, אתה תופס את הראש ואומר, אוי, כאן נפישלתי וכאן עשיתי טוב, אתה כל הזמן גם יכול לשפר ולתקן, בטח במובייל שבו אפליקציות מתעדכנות, לפעמים גם ברמה היום. זה נקודה מאוד מעניינת, אני לא חשבתי את זה אף פעם באמת, כי אנחנו מגיעים לתת שאנחנו עושים עבודה, מוציאים אותה החוצה וזהו, אם זה סרט או אם זה טריילר או איזה משהו כזה, ובעצם פה מה שאתה מעלה זה בעצם נקודה מאוד יפה, שכאילו אם אתה מייצר משחק, בעצם מכיוון שהוא כל הזמן מתעדכן, אז גם אתה יכול לעדכן ולשפר ומגרסה לגרסה, כי באמת רואים ביקורות על המשחקים עצמם, הרבה פעמים יוזרים מדברים על הסאונד,
ועל המוזיקה, ואפשר לקחת את זה ולמנף את זה בעצם, ולחזק את, את הדברים הטובים, כי יש לנו בעצם משוב מהמשתמשים עצמם, וזה לא one way, כי זה ממשיך להתעדכן. נקודה מאוד מעניינת. אני יכול להגיד לך בתור מישהו שהפיק לא מעט משחקים, הסאונד בסופו של דבר יש לו חשיבות אדירה. יש משחקים שבהם זה 40% ואולי יותר מחוויה כוללת. אני יכול להגיד לך מהצד השני שהתקציבים אף פעם לא משקפים את זה, והמקומות שבהם יש תיקוני סאונד, או הפריוריטי שנותנים גם לעדכוני סאונד, ברוב ההפקות שאני מכיר, הוא מאוד נמוך. יעדיפו לתקן באגים, יעדיפו לתקן דברים שהנראות שלהם ברורה, או צריכה להיות מתוקנת, בארט, וסאונד שיש לו חשיבות אדירה לחוויה הסופית, פחות מתעדכן, וזה בדיוק המקום של מקצוענים חדשים שבאים לשוק, לדעת לשבת על הדאטה, לשבת לראות לא רק האם הכפתור יותר גדול או יותר ירוק, או הקוד יותר מסודר או פחות מסודר, גם איפה האפקטים וגם איפה מוזיקת הרקע, ואיפה גם את זה אפשר לעדכן על בסיס דאטה שמקבלים מחוויית המשתמש. כן, כן, משוב אקוסטי. נראה לי שבגלל זה, בשביל זה, מהזווית שלנו כמוזיקאים, באמת חשוב לעשות כמה שיותר הרצאות על התחום הזה, ולחשוף באמת את הגיים דיזיינרים, ואת כל החבר'ה האלה שמתעסקים בזה, להעלות את זה למודעות שלהם באמת, את הנקודה הזאת, את החשיבות הזאת, של מה שאנחנו יכולים לתת להם, למרות שאני בטוח שהם יודעים את זה, אבל זה אולי קצת in the back of their minds, כזה, צריך להביא את זה קצת יותר לפרונט, ולכן אני חושב שההתעוררות בתעשייה, שיש הרצאות, ויש גם את הקבוצת פייסבוק שאני פתח, שנקראים Game Audio Israel, שגם שם פתאום מציפים את השאלות, ו... יש פלטפורמה לדבר על הדברים האלה, אל מול הדיזיינרים למיניהם ושאר בעלי המקצוע. זה בעצם לתת לנו קול, תרתי משמע במקרה הזה, להגיד, הנה תראו מה אפשר לעשות, ו-how far it can go. כן, זה חשוב. הרבה אנשים, בייחוד בצד הקריאטיבי, הם לא מוטי דאטה. מפחדים מהמספרים. אני רואה את זה גם בארט, ואני רואה את זה בהרבה מקומות אחרים. אני מניח שזה אותו הדבר גם באודיו. כן. במוזיקה, בסאונד אפקטס, בעריכת סאונד. עם זאת, מי שיצליח לשלב בין שני עולמות האלה, בדיוק כמו שהצליחו אגב בארט, בממשקים, ביוזר אקספיריאנס, ביוזר אינטרפייסס, להבין איך לחבר, בגיים דיזיין, להבין איך לחבר את הידע שנובע מהדאטה השוטף שמקבלים, כדי לשפר בסופו של דבר, את תוצאות המשחק, לשפר את המשחק, לא רק על ידי גרפיקה, ולא רק על ידי דברים אחרים, אלא על ידי גם הסאונד, להיות חלק מהשיחה הזאת, כן. שם יהיה הניצחון, ואני יכול להגיד לך כבר עכשיו, מתוך היכרותי את המצגת, את הנושא, אם זה יהיה המשפט שאנשים ייקחו, אם זה יהיה הרעיון שאנשים ייקחו מהסשן הזה, עשינו את העבודה שלנו להיום. כן, הדאטה הוא חברכם, תשתמשו בו. בדיוק. אם כבר דיברנו על מספרים, השוק הזה הוא לא רק עם כמות אדירה של חברות, הוא גם עם כמות אדירה של כסף. עשרות מיליונים של דולרים שמושקעים בחברות, אנחנו תכף נדבר על זה אפילו יותר, אבל לא רק מושקעים בחברות, גם אקסיטים, מה שקרוי merger and acquisition, M&A, קנייה של חברות בארץ, 2016, השנה שבה פלייטיקה נקנתה ופלאריום נקנתה, הייתה שנה פנומנלית כמובן, אבל גם בשוטף, חברות נקנות, אפילו השנה כבר רשמנו שני אקסיטים, אפילו יותר, תכף נעבור גם לחדשות האלה, ולכן זה שוק שהוא נמצא עדיין בצמיחה, הוא נמצא בגיוס, וצמיחה כוללת גם סיטואציה כזאת, שבו בסופו של דבר, אנשים שפעם היו עובדים איתם כחיצוניים, כי היו צריכים רק סאונד כזה ורק אפקט כזה, כבר נכנסים פול טיים לחברות התוכן. אם נסתכל על השוק בארץ, אנחנו יכולים לראות שלמעשה יותר מחצי, כאילו ממש טיפה ליותר מחצי, הם חברות של יצירת תוכן. אתם יכולים לראות שה-small and medium developers, אני מדבר על פשוט מספר, כמות מספרית ליותר מזה, מעוות יותר מ-35% מהשוק, יש המון חברות בינוניות,
מאוד מעניינות, שעושות כסף ורווחיות, וכמובן יש הרבה חברות קטנות שמפתחות משחקים, יש חברות אינדי שרובן מפתחות ל-PC או לקונסולות אחרות, ויש כמות לא קטנה מהן, אני אוסיף אגב את המספרים כאן, איך אומרים, בעדכון הבא של המצגת, ויש major developers ו-publishers, ואני אדבר באמת ברמה של פלייטיקה ופלאריום, יש קרוב ל-15 חברות כאלה, הם מהווים אחוז קטן מהשוק, אבל כמובן רוב ההכנסות מגיעות ממנו, עם מאות ולפעמים אפילו אלפי אנשים שנמצאים שם בצוותים. וואו. לידם יש סקטור מאוד גדול, שאנחנו קוראים לו asset creators, וזה מדובר באנשים בודדים, או קבוצות מאוד מאוד קטנות של עד שני אנשים, שמייצרים תלת מימד, אודיו, מוזיקה, וקוד לתעשייה. אתה רואה שזה בסך הכל נפח די נכבד. מאוד, זה מאוד מרשים, כן, זה יחסית גדול. כן, של אנשים כאלה שמספקים כמות אדירה של תוכן ליצירה עצמה, ובישראל כמו בישראל, כמובן יש כמות גדולה מאוד, גם 30% של חברות טכנולוגיה, אם זה בתחום האדברטייזינג, שהוא ממש סקטור גדול בפני עצמו, ואם זה בתחום של כלים אחרים, שעוזרים למפתחים, או למפיצים ומשווקים, או למנהלי מוצר, לנהל את המשחקים שלהם טוב יותר. וסקטור קריטי, הוא כמובן תמיד יהיה קטן באופן יחסי, אבל הוא קריטי ובלעדיו תעשייה לא יכולה לתחזק את עצמה, הוא סקטור בתי הספר, שכולל גם אתכם. יש בארץ כמות גדלה ויפה, של בתי ספר, חלקם מתעסקים באספקטים מאוד ספציפיים בתחום, אם זה גיים דיזיין, אם זה תכנות, וחלקם באמת נותנים איזשהו מין תוכנית רחבה יותר. אם ברשותך אפשר להתעכר רגע על האסט קריאטור, זה הסגול הזה, כי אני מזהה פה כן. איזשהו פוטנציאל, שאולי שווה שנייה לדבר עליו, אני יודע לדוגמה שבחנויות של יוניטי, ביוניטי סטור, אתה יכול לפתוח שם חנות, אתה יכול למכור בעצם נגיד אסט שהם גרפים, אבל לצורך עניין בתור מוזיקאים, אני יכול למכור שם סאונד אפקס. ויש שם כן. כל מיני אתרים גם שהם מוכרים להם סאונד אפקס, והם בעצם משווקים אותם למשחקים. יש איזשהו, כאילו, מעבר ל-Unity Store ולפלטפורמות העצמאיות האלה, יש עוד איזשהו משהו שאתה מכיר שם, איזושהי פלטפורמה מסוימת, נגיד בארץ, שאני רואה שהיא מתמחה בזה, בלמכור אסטים של... יש בכלל מישהו שמוכר אסטים של אודיו שנכנס פה בטבלה הזאת? בוא נשאל ככה. קודם כל, יש מקום למכור אסטים, בדרך כלל אסטים מוכנים מראש, יש להם מגבלה קריאטיבית למה הם כן או לא יכולים להיכנס, יש חברות ענק שמתמחות מזה ברמה הבינלאומית, ובאספקט הזה אנחנו חיים בעידן האינטרנט, ולכן משהו שהוא ישראלי בלבד, הוא נישה כל כך קטנה שאין מה להתעסק איתו. מי שיצר או יש לו איזשהו אקסס לאסטים כאלה אחרים שהוא יצר, שישים אותם בכל חנות שיכול למצוא, יוניטי כמובן גם, ועם קור, אני מכיר בודדים כאלה שהם עובדים עם חברות, מייצרים להם תוכן, כן. ותוך כדי גם שמים את האסטים שלהם בחנויות, ויוצרים כן. כמה מקורות הכנסה. נקודה מאוד מעניינת, כי זה בתור מוזיקאי, זה כאילו קצת מזכיר את אודיו ג'אנגל, וכל מי שמכיר את המקומות האלה, שבעצם מוכרים סטוק מיוזיק, וסטוק לייברי מיוזיק, אז בעצם יש גם את השוק הזה ששווה לחשוב עליו, שמוכרים כאילו, בין אם זה מיוזיק, בין אם זה סאונד אפקס, בעצם לגיימס. כן, שוק פוטנציאל. התשובה היא שזה קיים, והתשובה היא שיש בזה הרבה מאוד חברות ענק, וכבודד, אם אתה לא מגיע עם איזשהו משהו מוכן מראש, ועם כמות נפח אדיר של סאונדים, היכולת שלך לעשות שם הכסף היא מאוד מאוד נמוכה. כן, כן, זה דורש השקעה ולהתייחס לזה כלפחות לתקופה מסוימת של שנתיים, שלוש, אני מכיר כל מיני חבר'ה שעשו את זה כפול טיים ג'וב. לבנות קטלוג, ועם היד על הדופק של מה שכרגע הולך בשוק, ולייצר תוכן שהוא ירוק עד כמה שאפשר גם. כן, בהחלט. עכשיו, זה יכול לייצר קצת הכנסה, וכל הכנסה מבורכת כאן. הוא בוודאי גם שמים אסטים ומרוויחים מהם מעט, הרבה פעמים בגלל שהשם
קשור לאסט עצמו, אם מישהו אהב את האסט, הוא יתקשר עם יוצר, נגיד הקליפ, ויגיד, אוקיי, זה לא מה שאני צריך, אני צריך משהו אחר, ומתוך זה בעצם ככלי שיווקי, יכולים להגיע, אז שווה מאוד לשים דברים בחנויות, אפילו כאיזשהו סמפל, שיצליח להביא אנשים, לא לבנות על זה, כי זה באמת אופורטוניסטי לחלוטין, אבל לא לעשות את זה, זה גם לא חכה. לפזר את האופציות זה תמיד טוב, במיוחד במקצוע שלנו, לפזר את האופציות זה דבר נהדר. כן, יופי. יש כאן כמות של חברות של 2018-2019 לפי המצב הפיננסי שלהם וכמה גייסו לפי איזה ראונד. מה שחשוב כאן לראות זה באמת שיש כאן חברות, כמות אדירה של חברות שהן ממומנות על ידי עצמם רווחיות, והחברות הרווחיות האלה הן בדרך כלל גם אדירות, זאת אומרת, מקומות יציבים יותר מרוב החברות האחרות שאתם מכירים, חברות שהמימון שלהן מגיע באמת מהכנסות שוטפות אדירות, ולא מגיוסי כספים שהם עשו, והיציבות בחברות האלה היא אדירה, זה ממש שווה להתחרות ולהיכנס אליה. מה זה הכתום לעומת הכחול? אם אני זוכר טוב, זה 2018 מול 2019. אוקיי. הכחול 2019. וואו, זה הכפלה כמעט, כן. התעשייה בארץ, בצורה מאוד מאוד גסה, מתחלקת באמת לכמה סקטורים. אחד, סקטור של הטכנולוגיה, כלים טכנולוגיים, גם חומרה אגב, יש בארץ חברות סאונד שקשורות בעקיפין לתחום, כמו ווייז, שהיא חברה בינלאומית גדולה, היא קשורה מאוד לתחום המשחקים, אבל באמת הרבה פעמים לטריפל-איי ופחות לתעשייה בארץ. תשתיות, וכמובן יש לנו את המפתחים ואת הפאבלישרים, את המוציאים לאור, לצורך העניין יש מפתחים בלבד שמפתחים עבור אחרים, אבל רוב המפתחים בארץ היום גם מוצאים לאור את המשחק שלהם, בטח במובייל, ואז אתם רואים צוות פיתוח שקיים בארץ, חלקו הרבה פעמים אפשר לראות את ההרחבה שלו נמצאת במרכז אירופה, אפילו באמת בטריטוריות אחרות לגמרי, וההוצאה לאור, השיווק, רץ מארץ. סושיאל קזינו, דיברנו על זה, זה באמת סקטור גדול, עשרות אחוזים מהתעשייה, ולכן הוא ממש סקטור בפני עצמו, עם ידע והתנהלות שהיא מיוחדת לסקטור. הזכרת מקודם את Waves, יש לי שאלה קטנה, Waves זה חברה שכל מי שעושה מוזיקה נראה לי בארץ ומחשב מכיר כמובן, כי הם עושים פלאגינים כבר המון המון שנים, מה דריסת הרגל שלהם בדיוק בגיימס, מעניין אותי? איך זה מתחבר להם שם? אני יודע שהם עובדים המון עם מובייל ויש להם צ'יפים למובייל וכל מיני דברים כאלה ממש, אבל בגיימס לא שמעתי על זה. הם עובדים עם החברות משחקים הגדולות, גם לטייב את הסאונד שיוצא מהמשחקים, כשאנחנו מדברים על משחקי טריפל-איי, על פלטפורמות כמו אקסבוקס ופלייסטיישן, גם כשהמשחק מושקע בו עשרות מיליונים בגבוהים, וגם כשהוא רץ על מערכות יהודיות, הוא תמיד איכשהו נוצר עם מגבלה אדירה טכנולוגית, ותמיד הרצון להוציא את איכות הסאונד הטובה ביותר, את כמות הצ'אנלים הגדולה ביותר, שירוץ ממערכת שבו זמנית צריכה להריץ 60 פריימים לשנייה באופן שוטף ועקיף מתלת מימד בזמן אמיתי, ברור שזה מאתגר כל מערכת, וכאן Waze, עם היכולות שלה, עם יכולות הדחיסה והעיבוד, מאפשרת לחברות הגדולות להוציא מוצר שהוא באיכות טובה גם בצד של האודיו. מרתק. זאת אומרת, הטכנולוגיה שלהם ממש להם סופטוור שיושב בקונסולות עצמם, אתה אומר. בהרבה מאוד משחקים, ולדעתי גם בהרבה מאוד שיפים של פלטפורמה. מעניין. אוקיי. חברה מרתקת. כן, בהחלט. הפאבלישרים הידועים והגדולים בארץ באמת כוללים את הרשימה שלפנינו, כל אחד בתחומה באמת, אנחנו יכולים לראות את איליון, ואנחנו יכולים לראות את 888, פלייטיקה ופלאריום, כל אחד מצא לעצמו את הנישה שלו, יש לפעמים קצת אוברלאפ, אבל
אבל לא הרבה, לשמחתנו, וכל אחת מהחברות האלה נעשתה פשוט מובילה עולמית בנישה שלה. לידם כמובן, שוב, בארץ תמיד מדברים על טכנולוגיות, אנחנו יכולים לראות חברות שקשורות לתחום האדטק ולתחום הטכנולוגיות, איירון סורס ואפספלייר נהפכו תוך פחות מעשור למובילות עולמיות, כל אחת בתחומה, טקטיקה, ווב פלס בתחום של אונליין מרקטינג, ואנחנו יכולים לראות את אוברוולף וסטרים אלמנטס עם כלים מדהימים בנושא של פיתוח משחקים, מודים, לסטרימרים, דיברנו קודם על טוויץ' ועל יוטיוב, סטרים אלמנטס גם מובילה בתחומה בהספקת כלים לקריאטורס. והעולם, איך אומרים, שם לב למה שקורה בארץ, ובאמת בפחות מהעשור האחרון, באמת מ-2015-16, אנחנו רואים כאן חברות נכנסות, אריסטוקרט, קנתה את פלייטיקה, אנחנו רואים את יוג' גיים שפתחה כאן משרד ענק, פליי סטודיוס שקנתה חברה, את שייקר ופתחה משרד ענק שגדל, זינגה פעילה בארץ, ג'יינט, שקנתה מסיזרס את פלייטיקה, EA שנמצאת כאן יותר בצד הטכנולוגי, לכל אחת מהחברות האלה ועוד הרבה אחרות כמו וויליאם היל, יש פעילות ענפה בארץ של שיווק וקצת פיתוח. ולכן גם אנחנו יכולים לראות שכל אחת מהפלטפורמות הגדולות נמצאת בארץ. כלומר, מייקרוסופט, גוגל, אפל, אמזון, אקסבוק שעומד בפני עצמה, פייסבוק נמצאת בארץ, אני יכול להוסיף לרשימה הזאת את נינטנדו, שהרבה שנים לא הייתה בארץ, ובשנתיים האחרונות נמצאת בארץ, ומתחילה להיות אקטיבית ממש, לא רק בתחום הפצת לקונסיומרים, אלא גם בתחום של פיתוח. פלייסטיישן, חצי רגל בארץ, תמיד היה לה נציגות ויותר ויותר פעילה, ובוודאי בגלל שאנחנו מדברים על מובייל, כל מי שמתעסק במובייל, אם זה ממש כתשתית כמו אפל וגוגל, ואם זה גם כתמיכה בפרסום ומוניטיזציה, מאוד פעילים, עושים אירועים, כל חודש אתם יכולים לראות אירוע כזה או אחר של החברות האלה, ו-account managers, dedicated לישראל, גם בישראל וגם בטריטוריות הקרובות. פעילות אדירה. מכובד, זאת אומרת יש שגרירויות של כולם פה. ממש. וזה מתרגם לפעילות. כאן אני אספתי ממש בימים האחרונים את החדשות מהשנה האחרונה. פלייטיקה קונה היום חברות ענק לקאז'ואל גיימס בינלאומיות, זה התחיל בקנייה של ווגה, שזו חברה גרמנית ענקית בדצמבר 2018, והמשיך חצי שנה, קצת יותר אחרי, כשהם קנו את סיריוסלי, חברה פינית, פינית לוס אנג'לס, ג'וי טיונס, שגייסה כמות אדירה של כסף, ג'וי טיונס, אתה יודע, זה שווה מצגת בפני עצמה. כן. Crazy Labs עם שיתוף פעולה ומשחק שיצא על בסיס ג'ומנג'י, ואתם יכולים לראות איך מון אקטיב, קרן אקוויטי פאנד, קונה חלקים ממון אקטיב בווליואציה של מיליארד, יותר ממיליארד דולר, איליון נקנית על ידי מיני קליפ, שהיא חברה בבעלות טנסנט, טנסנט היא ענקית סינית, מיני קליפ היא ענקית שהתחילה באנגליה, ואיליון היום היא חלק מהמשפחה, סייפליי ממש מהחודש האחרון קונה את Come to Play, אוברוולף, חברה ישראלית, קונה אסטים מטוויץ' של אמזון לכלי פיתוח, וממש מהימים האחרונים Crazy Labs משקיע חצי מיליון דולר בסטודיו הודי, למעשה באקסלרטור, ש... ימשיך לפתח משחקים וליצור איזשהו מומנטום בכמות המשחקים שהיא מקבלת לטריטוריה. וואו, מרשים. לא רואים כאלה דברים בהרבה מדינות. שוב, אני מדבר על מדינה שלא התחילה מאקסבוקס, לא התחילה מפלייסטיישן,
מדינה שכל כל המינוף הזה באמת קרה בעשור האחרון. וואו. צמיחה חסרת תקדים, אתה אומר, ביחס לענפים אחרים. באופן מטורף. אגב, באספקט הזה באמת גיימיז, על בסיס הנתונים האלה, ועבודה שנעשתה עם דלויט, התחילה לפני שנתיים, אנחנו גם מתחילים לעשות פעילות מול הממשלה, כי הנפח כאן, אתה מדבר על יותר מ-4,000 משפחות שחיות בכבוד מהסקטור, אתה מדבר על באמת כמות אדירה של חברות, כמות המיסים שהגיעו למדינה, רק מהסקטור הזה, לא מהייטק ולא מסרטים, רק מהסקטור הזה היא אדירה, ולכן יש פעילות. גיימיז באמת זכתה להיות חלק מהשוק הזה ולהיות פעילה בשוק הזה ממש מוקדם, 2006. למעשה ב-2006 האירוע השנתי הראשון נעשה, עוד לא תחת השם גיימיז, ולא במחשבה שזה מה שיקרה לעמותה כעמותה, ובטח לא מה שיקרה בארץ. אבל באמת ב-2011 נבנתה עמותה כדי להתחיל לייצר מיקוד ותשתית ופלטפורמה בפעילות. הרעיון עצמו לא השתנה, כלומר, כולם וולנטירס, יותר ויותר אנחנו מרחיבים את כמות הוולנטירס ותאי הנושאים שבהם אנשים עוזרים. יש אנשים שנבחרים לוועד, ואז במשך שנה הם צריכים לתת יותר זמן, הם וולנטירס ליותר זמן, אני יכול להגיד ש... לא מעט מהתקופות, יותר מ-20% מהזמן שלי, ואפילו קצת יותר, הולך לענייני עמותה. אבל אנחנו רואים את הצד השני, שבו הרבה בודדים מוצאים עבודה דרך העמותה, הרבה חברות מתחילות מהחיבור בין האנשים שהכירו דרך פעילויות של העמותה, החברות הקטנות, מגיעות לחברות הגדולות, החברות הגדולות מגיעות לחברות הקטנות, החברות הגדולות מוצאות טלנט דרך העמותה ודרך הג'וב סייטס, וחברות בינלאומיות, אנחנו עובדים בשוטף מול משרד התרבות הצרפתי, מול קנדה, מול גרמניה, מול פולין, ומקבלים ממש בשוטף בקשות למידע לגבי מה קורה בארץ מהעולם. והנתונים האלה מגיעים למשרד החוץ, למשרד התעשייה, לסטארט-אפ ניישן סנטרל, שזה גוף עצמאי גם, ובסופו של דבר מופנים אלינו ומטופלים על ידי הצוותים אצלנו כדי שתעשייה תגדל. מדהים. מדהים. אז פה אני אתעכב על עוד נקודה שאמרת כדרך אגב, ויכולה מאוד להיות רלוונטית באמת, ששווה ללכת לדוגמה לכל ההאקתונים למיניהם שגיימיז מרימה, וכל הכנסים שבעצם התעשייה פוגשת את התעשייה, כי בסופו של דבר הקשרים האנושיים האלה יוצרים את האנשים שאתה לוקח לעבודה מעבר לכישרונם. זה גם אנשים שמכירים אנשים, וזה מאוד מאוד חשוב. ובאמת דברים שמתחילים לפעמים כבוא נעשה סתם איזה משחק סוף שבוע באיזה האקתון, בתור איזשהו סטארט-אפ שיכול בהחלט לצמוח ליותר מזה, מעבר לעניין של בניית תיק עבודות, שזה גם חשוב כמובן בשוק, יש גם את העניין של לך תדע בעצם מי יזכור אותך מתי, ובעצם יגלגל אותך לפרויקט. אז הנה עוד הזדמנות בעצם לפגוש את האנשים ולהיות חלק דרך הכנסים וההאקתונים למיניהם, שבאמת גיימי זה... מתחזקת פה בצורה מהממת. המלחינים, הסאונד, אנשי הסאונד ואנשי האודיו, הפעילים ביותר בארץ, וגם היום חלקם בעולם, נכנסו לתעשייה דרך האקתונים. כן. יש את הגיים ג'ם הידוע בפברואר, אבל יש כל הזמן האקתונים, היום כבר יש גוף ירושלמי, הם עושים שם פעילויות בשוטף, הרבה מאוד פעילויות אונליין של האקתונים. כן, זה סטודנט של BPM, עמיחי הנמן, אפילו אתי עומד מאחורי זה, כן, שהוא עשה שם משהו מאוד מאוד יפה. אי אפשר להגיד כמה זה חשוב כדי להיכנס לתעשייה, להיות חלק מהפעילות הזאת. שם למעשה מוצאים את המקום הבא שמצטרפים אליו, את האנשים,
זה לא חייב להיות סטארט-אפים, עובדים שם אנשים, חלקם עובדים בחברות הגדולות, אם עשיתם עבודה טובה, אם יהיה כיף לעבוד איתכם, רוב הסיכויים שיפנו אליכם. יפה. יפה. אז יש פה גוף שמרכז את זה. חשוב לדעת על זה, כן. ובאמת אפשר לראות שיש שם באמת היום אלפי אנשים שנמצאים בדף ודרך הניוזלטר רשומים, באמת יותר מ-7,000 איש שפעילים ורואים מה קורה. יש כמובן פעילים יותר ופעילים פחות, אבל אנחנו רואים את כל החברות הגדולות מאוד פעילות, תורמות הרבה מאוד ידע, הרבה מאוד זמן וגם כסף כדי לשמר את הפעילות של העמותה ואת התשתית הזאת שמאפשרת לנו לעשות את אותם כנסים. בסופו של דבר אנחנו רואים, אנחנו יכולים לתת כלים לכוח אדם, כלי קריטי, אנחנו יכולים לתת ולשמור רשימות, עבודה שהיא עבודת נמלים, אבל התוצר שלה הוא מאוד מאוד חשוב. כל הדבר הזה הוא עדיין קטן יחסית לחיבור בין האנשים, והחיבור בין האנשים הטוב ביותר נעשה באמת באירועים הפיזיים והלא פיזיים שאנחנו עושים, ומשם באמת צומחות ההזדמנויות הטובות ביותר. יפה, לקחנו. קצת תמונות כיפיות, אז האירוע השנתי שבאמת מתקיים כל שנה, ומביא גם דוברים ואנשים מחול, ולא רק מארץ, אירוע שהוא קריטי ומתקיים השנה בסוף אוקטובר, זה אירוע דגל של התעשייה, לא רק אוכל, אתם יכולים לראות שם באמת את האנשים, כאן למטה אתם יכולים לראות את מי שיסד ומנקל את יוניטי, את המנוע המשחקים, אחד הגדולים בארץ, הגיע במיוחד לכנס ועשינו איתו סשן, פאנל מאוד מעניין. אוורדים, יש לנו את האוסקר הישראלי, שבו אנחנו מחלקים עם קטגוריה כמובן לסאונד, במשחקים, שווה להתחבר לזה רק כדי לראות באמת את מה שקורה בארץ, ולהיות חלק מחבר המבקרים והשופטים. אגב, צריך להגיש מועמדות, כאילו, המשחק מגיש מועמדות? כן, יש קול קורא, יש תהליך מאוד מאוד מסודר. נייס. יש את האנקונפרנס, כנס שהשנה אני חושב לא קרה בגלל הקורונה, אבל שוב קרה כל שנה במשך המון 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 זמן, כנס שבו מי שיוצר את התוכן זה המבקרים עצמם, מגיעים בבוקר ללוח ריק, כל אחד, זה רעיון שיוסי ורדי הביא ומנהל בארץ על המון המון סקטורים, ובתחום המשחקים התחיל עבודה עם דורון ניר, שהוא מנהל את Stream Elements, וגם אירוע מאוד מעניין, ותמיד סאונד ואודיו חלק מזה, שווה מאוד להגיע. אנחנו רואים את הגיים ג'ם שדיברנו עליו, יש את הגיים ג'ם העולמי, ובארץ ישראל תמיד הייתה בראש הרשימות של כמות המקומות שיש בהם מרכזי פיתוח, כמות המשחקים והנושאים. אנחנו עושים אירועים אקסקלוסיביים, מביאים 15 פלוס מינוס בכירים מהתעשייה בנושאים שונים, ומדברים על כל מיני אירועים, על כל מיני נושאים בצורה יותר סקורה, אוף דה רקורד. כאן מימין אתם יכולים לראות את ניר מרצקי, המנכ״ל לשעבר האגדי של גיימיז, שהוא עדיין רוח מאוד פעילה, ועדיין מאוד מאוד פעיל, עדיין אחראי על הניוזלטר ועל רוב מה שרואים באתר פייסבוק שלנו. כן, חצי מהפוסטים, כן. כן, את גולדי למטה, הבחור עם היותר שיער, ובכירים אחרים בתעשייה, והרבה אירועים אחרים, חלקם בשיתוף פעולה עם גוגל, או עם אירועים, יוצרי אירועים אחרים, טלוויזיה, באמת כל מה שקורה, אנחנו משתדלים להביא איזשהו ערך ולתרום לפעילות בארץ. מדהים, מדהים. וזה, אני מניח שיש עוד כל מיני תמונות, אבל פעילות בחול, כשהיה פעם, כשהיו טסים לחול, והיו בכל מיני אירועים בחול פיזיים, אז בימים ההם, כן. או אחד הנציגים היה גם לובש את הכובע של גיימיז, ובאמת, אגב, שומרים, ממשיכים לשמור על קשר עם
עמותות מקבילות במדינות מסביב לעולם. מדהים. טוב, אז עושה רושם שבעצם יצרתם פלטפורמה שהיא לא רק למוזיקאים, יש לומר, בעצם לכל מי שמשלח ידו בתחום הזה, בוא נגיד ככה, יש לאן ללכת. זו נותן תחושה מאוד טובה, אני יכול להגיד שלא עבדה אחת ולא שתיים הגיעה לי דרך גם קונקשנים שנעשו בדרך זו או אחרת, דרך גיימיז, ואני באמת מברך על הפעילות שלה, ואני חושב שזה נפלא, ותמשיכו ככה, keep up the good work, אתם עושים משהו מדהים, באמת. תודה רבה, וזה כולם, תראה, גיימיז היא כלי, בסופו של דבר היא כלי לתעשייה, אני לא יכול להגיד שאף אחת מהחברות הגדולות הצליחה בגלל גיימיז, אבל אני יודע שהרבה מאוד אנשים נמצאים בתוך החברות הגדולות האלה בגלל גיימיז. אני יודע שחברות נקנו בחיבור שנעשה על ידי גיימיז, חברות הוקמו על ידי התשתית, וזה כלי, פלטפורמה שהיא מאוד מאוד חשובה. שוב, אנחנו עושים את זה, מריצים אותה בהתנדבות, ולכן תמיד השאלה הלגיטימית, האם יש לה מקום, והאם זה... אם יש ערך שאנחנו יכולים להמשיך ולהביא, ואנחנו רואים שהתשובה חד משמעית היא כן, לא מאיתנו, אלא מאנשים שמבחוץ. יש לזה עלות, אבל העלות הזאת בדרך כלל באמת מכוסה על ידי האנשים ועל ידי החברות הגדולות, ולכן זה קריטי, מכיוון שהתעשייה הזאת גם נמצאת בצמיחה, ויש בה רעב אדיר לטלנט, לכוח אדם, לאיכות, ודאי נמצאת בתחרות גדולה מול השוק הבינלאומי, אז יש מקום, ויש מקום לכולם, ושוב, באספקט של מה שאנחנו מדברים, אם פעם היה כאן שני אנשים שידעו לעשות סאונד למשחקים, שזה גם אמנות בפני עצמה, זה סאונד, זה לא לסרט, זה למשחקים, הוא צריך לעמוד תחת מגבלות אחרות לגמרי, ממדיות אחרות. אנחנו רואים היום פשוט כמות גדולה של אנשים, והאנשים האלה מוצאים, מה שאני כמעט, אתה יודע, היה לי קשה מאוד לראות איך זה קורה בעתיד, פול טיים וורק בחברת משחקים, כאיש הסאונד שלהם, כאיש האודיו שלהם, כי יש כל כך הרבה עבודה. כן, אני יכול להגיד שבמגוון הסטודנטים שיצאו ממכללת BPM, יש לנו אנשים שנכנסו לאיליון, באמת התברגו שם, לאחרונה גם בג'וי-טיונס, שגם אותם הזכרת, וגם חבר'ה שאתה יודע, יוזמים את הפעילות עצמה, אם זה באמת החבר'ה בירושלים, שהקימו שם המרכז, והתחילו פעילות, אז ככה רואים את ההתפזרות של זה, כמו זרעים ברוח, אתה יודע, וכל אחד לוקח את זה למקום אחר, ומצמיח את זה, והפוטנציאל של זה באמת, ככל שהבן אדם יותר יצירתי, זאת אומרת, הוא יוכל לעשות עם זה יותר, בוא נגיד ככה, גם כאן היצירתיות נכנסת, גם בעניין של כאילו השיבוץ, איפה תמצא את עצמך, ובעצם מה תעשה עם זה. ואדם יצירתי הוא יצירתי באשר הוא. האיכות מנצחת, ואנשים טובים באמת מוצאים מקום, ובניגוד לעבר, שאנשים טובים מאוד לא מצאו את מקומם בתעשייה בארץ, כי פשוט לא היה איפה. היום יש. זה החדשות. יש תעשייה בארץ. כן. מדהים. היכולת באמת היום של להגיע למקומות היא אדירה, זה עדיין דורש עבודה, אבל הגמישות הזאת, בוא נגיד באופן יחסי קיימת, יותר ויותר יש יותר סוגי משחקים שנעשים, ולכן גם סוג האסטים שבצד של האודיו מתרחב ומשתנה, ובאמת אחד הדברים שכדאי להסתכל עליהם בעתיד, זה הנושא הזה של data-driven audio, נקרא לזה ככה, והיכולת לעדכן ולהתעדכן ולשדרג, ובסופו של דבר לשפר את המשחק, גם בצד האודיו על בסיס הנתונים. זה, כמו שאמרנו בהתחלה, זה אחד החלומות ואחד המטרות, איפה שזה לא נעשה כבר, לפי דעתי זה צריך להיות חלק אינטגרלי, כמו שהיום הוא נהפך לחלק אינטגרלי מהאפיון, מהדיזיין עצמו של המשחק, מהצד של הארט כמובן, וחוויית המשתמש הוויזואל. בהחלט, המשוב הזה הוא חשוב. טוב, גיא, נתת לנו ידע יקר ערך,
עשית לנו סדר בראש בכל הסלוגנים ששומעים, כי אתה יודע, מבחינתנו, הרבה פעמים אומרים, אה, תעשייה ענקית, רוצה לתעשייה, אבל ככה טוב לדעת באמת במה מדובר, ולראות את הפוטנציאל של זה, ואני מודה לך מאוד, פתחת לנו את הראש. כן. בשמחה רבה, אני מאוד נהניתי, זה תמיד כיף להציג הצלחות כאלה, ובאמת בואו לקבוצת הפייסבוק, בואו לאתר, ואל תתביישו לשים תיק עבודות ולכתוב מי אתם ב-jobs.gameis.org.il, זה מביא עבודה. כן, יש לזה מקום יהודי, באמת, כן, לא להציף סתם את הפורום, שימו לב שיש מקום בגיימיז, איפה לשים את זה, ושם, ובמקביל אני גם אגיד, מזמין את כל מי שרואה את הסרטון הזה, אם הוא טרם עשה את זה, להצטרף גם לענף הקטן שלנו, שנקרא Game Audio Israel, שזה בעצם הפורום שלנו בפייסבוק, שבו אנחנו ככה ממש מתעסקים בכל האספקטים הטכניים והיצירתיים, וגם שם יש הזדמנויות, ולא פעם ולא פעמיים נכנס לשם גם איזה דבלופר, ופשוט אמר, אני צריך איש סאונד, זה גם קורה, וזה קהילה שגדלה יפה, ושם חבר'ה שככה תומכים אחד בשני, ובאמת מפרגנים, וזה אחלה. אז Game Audio Israel ו-Gameiz, נראה לי זה must לכל מי שכאילו פה בארץ, באמת ככה, זה מה שהוא רוצה לעשות. צעד הראשון. כן, כן, כן. טוב, גיא. מעולה. It's been a pleasure, תודה רבה לך. הרבה הרבה תודה על הזמן. ואנחנו, תודה לך על הזמן, כן. נדבר בקרוב. נדבר בקרוב. נתראה. ביי, תודה רבה.